שלום, אז אני רומא, בן 35. אני מתעסק הרבה יצירה ואומנות, ואני מוזיקאי, מנגן בעיקר בכלי נשיפה ועוד כל מיני. אני מתעסק בהרבה סוגים של יצירה, ואני גם בתחום האקסטרים בערך כל החיים שלי, אם זה גלישת גלים, רוח, סקייטבורד, רולר בליידס, הוקי רולר בליידס. אז אני ממש אוהב את כל התחום הזה, וסנובורד כמובן, סקי, סנובורד, בעיקר סנובורד, כן. והייתי בהרבה מקומות בעולם, אני ממש אוהב, וגם אפילו בארץ, אם יש לי הזדמנות אז מנצל אותה. ואני חושב שאני יכול להיות מלווה ממש טוב, כי אני בן אדם ממצבי רוח כאילו רק טובים. אני לא, אין לי מצבי רוח פתאום שאני מבואס או משהו כזה, אין חשק, תמיד אני ברוח טובה, באנרגיה טובה, תמיד עם חיוך. אני מאוד אוהב לעזור ולתמוך, אני בא עם לב פתוח לכולם, אני אוהב אנשים, אני אוהב ילדים. אז אני חושב שאני יכול להיות ממש מלווה טוב. אני בן אדם גם אחראי ואפשר לסמוך עליי, גם ברמתכם וגם ברמת האנשים. וזה לגבי זה, ועכשיו באנגלית. Well, I love doing snowboard, and I'm doing usually off-pistes, because I love the quietness, I love to be free, to choose where can I go. And especially I love being between the trees. Sometimes it's very difficult and hard. I remember one day that I fell down, and it was so hard to go out of the deep snow. It took me so long. I thought I would stay the night there. But it's amazing to know that always we have more power than we think. And yeah, it was a great experience. I have it somewhere on from my GoPro. It's funny. Yeah, it's something that I really appreciate and love, being in this quietness and to feel the deep snow and the sound of it. So it's not something maybe impressive to anybody, but for me it's very impressive to be between the trees, to do snowboarding, and this kind of experience is very I don't know, giving me amazing feeling and just full joyness and happiness. So yeah, just I have a lot of things, but this is what came to my mind. אז אני ממש מקווה שאני אוכל להיות חלק מהמשפחה ומהצוות. זה יהיה חלום שמתגשם, אני המון שנים רוצה לעשות את זה כבר, וכל פעם משהו אחר כאילו לא נותן לי את האפשרות. אז תודה רבה, ומקווה ממש להכיר אתכם ולהיות חלק.